טוב, אנחנו בחלק 2 שאני אוכלת את הקפה שאמא שלי הכינה. איזה טעים זה? תסתכלו, אני אראה לכם את הלוק שלי. הלוק שלי הוא ככה. כזה, נכנס עגול, קצת טיידיי. וזהו, כזה. מה הבעיה? יותר כיף לי עם הכפית. לא. זה מה שאת רוצה. בסדר, תעיפי את הכפית. וואו. סמש, טעים, נדיר. יש לי מכונה של קרח. עכשיו, את יודעת שזה מיוחד? כי יש בלנדרים בלי... שלא מרסק קרח. זה מרסק קרח מיוחד. זהו, סיימנו את כל החלקים, ביי.